פשוט מרגישים את זה, כאילו, אין דרך להסביר את זה. מהפעם הראשונה שראיתי אותה, היא הייתה כל כך יפה, אבל גם בלתי ניתנת להשגה. ואז ידעתי שיום אחד תהיה שני. אמרתי לכל החברים שלי שאני רוצה אותה. אני חושב שזה יתחיל כבר לעצבן אותם. הם פשוט אמרו לי, אחי, אם אתה כל כך רוצה אליה, פשוט תלך אליה. אחרי מלא התלבטויות, החלטתי שאני פשוט הולך אליה, נוגע בה. רק אם הגוף שלה יושב עליי טוב, עם הצוואר שלה נוח לי ביד. נפלתי לרגע. אבל אז התאוששתי. ברגע שהרמתי אותה, הבנתי שיום אחד אני אשיג אותה. איכשהו. קצת עזרה מההורים, ועבדתי כמה חודשים קודם, בסוף הצלחתי להשיג אותה. ואז יום הקנייה, זה פשוט היה היום הכי מאושר בחיים שלי. כל היום הייתי מרוח עם חיוך דבילי כזה על הפרצוף, ואני לא אשכח את זה, כי מאז היא איתי, היא שלי.